בוא תראה. איפה המיטה שלי? הנה המיטה שלך. עכשיו, איפה מסמן החץ? וזה. נכון. אוי, מה יש פה? מה יש שם? מה יש שם? מה זה? מה זה? מה זה? תסתכל. זה התמונה. תמונה של מה? של מה? של מה? של שולחן. אז בוא נראה מה יש שם. מה יש? בוא נראה מה יש בשולחן. בוא נראה. מה יש בשולחן? תחפש. תחפש. בננה ותפוזים. לא, אתה צריך לחפש עוד תמונה מתוקי. איפה יש? תנסה תחפש. בשולחן, לא. באזור של השולחן, מתוק. מתוקי. בשולחן. תחפש טוב, אתה יכול גם להזיז דברים. מה עוד אפשר להזיז? אבל איפה הספינה? הנה, אתה צריך לחפש. איפה הספינה? תחפש בשולחן. מה עוד לא הזזת בשולחן? מה עוד לא הזזת בשולחן? מה לא הזזת? מה לא הצגתי? הנה, תמשיך לחפש. זה על השולחן. תחפש טוב. איפה הספינה? תזיז את ה... מה לא הזזת עוד בשולחן? כן, מה יש על השולחן? תפוזים ובננה. נכון, אבל מה עוד יש על השולחן? יש את זה גם, נכון? את המפה? יש מפה. אפשר להזיז את המפה? וואו, איזה פיראטים. עם חרב. נכון. מה זה? תמונה של מה זה? המטבח שלנו. ואיפה החץ מצביע? לא, תסתכל על התמונה. רק עם חרב. נכון. איפה החץ מצביע? על השולחן. לא על השולחן, על המטבח. על המטבח. לא, אבל תסתכל טוב איפה תסתכל החץ טוב. מצביע בתמונה מתוק. על המטבח. כן, אבל על מה בדיוק? על איזה ארון הוא מצביע? איזה ארון? הארון הזה? כן, הארון הזה. זה דומה. הארון הזה. איזה ארון? תסתכל טוב. תסתכל בתמונה ותסתכל על הארונות. על איזה ארון מצביע החץ? על זה. איזה? תראה לי. נראה לך. לא, תסתכל על החץ. הוא מצביע על זה. נכון. על זה הכי. נכון. אז מי זה זה? מה? אז תפתח את הדלת. על איזה ארון הוא מצביע? על אמר. זה. הוא אמר. מה יש שם? תסתכל טוב. מה יש שם? מה יש שם? תסתכל טוב. יש עוד תמונה, עוד דף? יש עוד איפשהו? דף? של פיקה פיראט. זה פיצה פיראט? ומה יש בתמונה? תראה לאבא את פיתה פיראט? זה בעיר. תסתכל בתמונה שמאחורה מתוקי. מה יש בתמונה? זה אומר לך איפה הרמז הבא של האוצר. מה זה? זה פיקה לטלוויזיה. על הטלוויזיה. ואיפה החץ מצביע? הטלוויזיה. אבל איפה בדיוק בטלוויזיה החץ מצביע? תסתכל, לא. תסתכל איפה החץ מצביע. החץ, זה החץ. איפה הוא מצביע? פה, מאחורי זה. מאחורי הטלוויזיה. אתה רואה? הנה פה, מתוקי. זה קשה לראות את זה.
מה? לא מצליח. אני אגיע? כן. מה זה? ועל הספה. הספה. מה זה גם הספה? הספה. זאתי? איזה ספה? זה זאתי מתוק. לא, זאת שיניים. הוא יהיה תצור. נכון, אתה רמז הבא. עוד אחד. עוד רמז? מצאתי. מה מצאת? תראה לי. מה זה? בלי פירק. מה זה? בלי פירק. זה מסביר על המקרר. איפה המקרר? אני אקח את זה. טוב. מכאן. בא. נכון. תפתח את המקרר. מה? יש שם משהו? את לא יודעת. מה, גדול? הפתעה! סליחה. שאלה של גרפי! לא של מי